תראה, אני זוכר שכל הפרויקט הזה בכלל התחיל, שאהוד התקשר אליי יום אחד ואמר, תשמע, כבר שנים פונים אליי מפסטיבל הפסנתר, ותמיד אני או אומר לא, או אין לי רעיון. והוא אומר, חשבתי השנה לעשות הופעה איתך ועם רביעיית מיתרים. ואני ביניהם ראיתי איזה אור, ומידיים אברהם לא היה שחור. היה לנו דילמות אם להקליט את זה בהופעות אמיתיות, על במה, או להיכנס להופעה באולפן. כשעיניך פקוחות, אוזניך כרויות, ורגליך יודעות מעצמן לאן הן הולכות. המהות של הפרויקט הזה זה לקחת בעצם את השירים ולתת להם איזה סוג של אופק אחר. זה המהות של כל הפרויקט הזה. ועכשיו אתה כאן, במכונית משומשת, עם תיבת הילוכים תקועה בדרך. מבקש אם אפשר להיות רק עוד פעם ברגע של חסד קשוב אל הלב. כשעיניך פקוחות, אוזניך כרויות, ורגליך יודעות מעצמן לאן הן הולכות.